ביסלי. אם את עזראית, בטח את יודעת שיש לי תוכנית צעש אימפריה, כן צעש אימפריה. 30 מדריכים ביום טוב יש 6 חניכים, 5 חניכים, יש 3 חניכים. ושם אסתר פגשה את אביאל, ביקש לצאת איתה, היא לא רצתה אותו. דמו! איזה פחד עם אסתר, לא, היא לא מרשה לספר שום דבר שאיתה לא אישר. דורשת טרמפ לכל מקום, מהכנרת עד הדרום, מאילת ועד השומרון. מה אכפת לך? סתום את הפה, אביאל סתום את הפה, סתום את הפה, אביאל סתום את הפה. בצלאל, קנית אייפון? יואו, תראי איזה ג'יפ. מה הקשר, יואו? 12:01, חייב לצאת, איזו מכה. יש לי תור ישיבה, יש לי תור ישיבה. לא יוצא לקצינים אם יש הרבה כפפים, 4 ארוחות, לא 5 ארוחות. אחרי 3 שנים הציע לה, בטוח היא צריכה. אביאל, אני בוכה! אין לה שום בגד בארון, לא מוכנה לישון במיטה, שלא יחטפו אותה. בואו נשאיר לזוג הזה, ב2 בלילה הם מבשלים, ועם סבתא הם מרחלים. סתום את הפה, אביאל סתום את הפה, סתום